מה אתה מחפש? אני רוצה את נבי. אתה לא זוכר שאמרנו שלזרוק אותו? אז זרקנו אותו. בסדר, אבל הגר מהכיתה מגיע אליי היום בפעם הראשונה, ואני חייב את נבי והעצות שלו. אבל זרקנו אותו. לא נכון. אתה אמרת לי לזרוק אותו. את רוצה להגיד לי שבאמת זרקת את נבי לפח? לא עשית את מה שההורים עושים, שהם אומרים שהם זורקים, אבל בעצם הם שמים בצד, למקרה שהילד, כלומר, אני מתחרט? לא חשבתי על זה, האמת, שזה רעיון לא רע. אמא, אני חייבת נבי. מה פתאום, אתה לא חייב אותו, אתה מסתדר מצוין בלעדיו. לא, אני לא. אוקיי, אולי זה הייתה טעות, אולי זה היה מוקדם מדי, אולי לא הייתי צריכה לזרוק את נבי. בסדר, אני אלך למזבלה ואני אחפש אותו ואני מקווה שאני אמצא. את תמצאי אותו! בדיוק, אני אמצא אותו. גם אם אני עכשיו צריכה ללכת למזבלה המסריחה למטה ולפשפש בזבל מסריח של אנשים שאני לא מכירה ואני אפשפש ואפשפש... אמא, מה את עוד פה?